אנחנו עושים עכשיו קמפיין קיץ לשדות תיירות. קמפיין מטורף. המטרה שלנו הייתה לשווק כמה שיותר חופשות ונופשונים לכל עם ישראל. כשאנחנו מתחילים ממקום שיש לנו מספר מוגבל של לקוחות שאפשר לפנות אליהם ולהציע להם הצעות, והמטרה היא פשוט להפציץ את העולם. אז לשם כך הייתי חייב עזרה מקצועית, ופניתי לדני ולאורן התותחים, שידעתי שאני בידיים טובות מאותו רגע ואילך, ואכן כך היה. אני רוצה לתת דוגמה. ביום הראשון של הקמפיין, שזה היה ביום ראשון האחרון, עלינו לאוויר עם הסרטונים הראשונים. פשוט ביום אחד נרשמו 1,900 אנשים עם פרטים אישיים, מי הם, מה הם, איזה חופשות הם רוצים, דתיים, חילונים, מלא פרטים, והקמפיין רק בתחילתו, והוא טס לשמיים בטירוף. אני לא מכיר אח ורע לדבר כזה, ואנחנו מאושרים. התחלתי פתאום לעבוד כל לילה עד 2 בלילה, 6 בבוקר על הרגליים, פשוט סביב השעון כל הזמן. ביקוש אדיר ומטורף, וכיף והנאה ענקית. אפילו מעצם העשייה וההצלחה, ואני רואה מה זה עושה ומה זה הולך לעשות, זה פשוט הולך להקפיץ אותנו סדרי גודל בעולם התיירות בישראל. אז ממש זה טוב, כיף, וממש תודה. לי יש בעיה, אני משוחד. אני כבר עבדתי עם דני בעבר, ואני מכיר ויודע את היכולות, ואני יודע שהוא תמיד נותן בשפע מעל ומעבר לכל ציפייה. אז אני בא ככה בגדול עם מה שאני רוצה שיקרה, אבל אני בתוך תוכי יודע שמה שאני רוצה זה פשוט כלום לעומת מה שיקרה בפועל. שאנחנו הולכים לעוף לשמיים, ודני הולך להביא איתו מלא תובנות וכיוונים ודברים. אז הציפייה שלי תמיד שאני אופתע, שזה יהיה בשפע, שזה יהיה ענק, שזה יהיה אדיר, שאני אהיה מבסוט עד השמיים, ופשוט זה ככה. והתוצאות דברות בעד עצמם. פשוט אלפי אנשים שפונים והולכים סטפ בסטפ, צעד אחרי צעד, אחרי התוכנית של דני אל המטרה. אי אפשר להתווכח עם ההצלחה. השלב הראשון היה שדני פגש אותנו, את הצוות שמוביל את הנושא של הקמפיין. ראיין אותנו הרבה זמן, שאל שאלות, תחקר, רשם מלא נתונים ודברים. אז הלך הביתה לעשות שיעורים, נפגשנו שוב, וחשף בפנינו והציג לנו את תוכנית העבודה שלו. ואז הוא התחיל לבצע את התוכנית, שהשלב הראשון בעצם היה, אחרי שסיפקנו לו את המיילים הראשונים, את הנתונים הראשונים שהיו לנו, זה לפנות לאנשים ולעשות סקר. דני אוהב להתחיל בסקר, ללמוד מה הציבור רוצה, מה מעניין אותו, ולמרות שהיו כמה התנגדויות בקבוצה על נושא של סקר, שאנשים לא ימלאו, לא יענו וכל מיני כאלה, הייתה לכך הצלחה מטורפת, מדהימה. אנשים כל כך נהנו למלא סקרים ולשלוח ולענות שוב ושוב על שאלות מכיוונים שונים, ואז דני אסף את כל הסקרים ולמד מהם מה עם ישראל רוצה, ואז מה אפשר לשווק לו. בהתאם הוא בנה את תוכנית השיווק, זימן אותנו, סיפר לנו, התחיל לשלוח לנו דוגמאות ככה, בלי לחשוף את כל התמונה פה ושם, שנבין על מה מדברים, על איזה סדרי גודל, ואז פשוט יצאנו לדרך. הקמפיין יצר באז אדיר. זה מתחיל, אני חושב שקודם כל זה מתחיל במשפחות עצמם. כולם פתאום נרתמים לזה, מחמיאים, מרגישים שותפים, רוצים לעזור, מפיצים את זה בעצמם, מרגישים גאווה ושותפות, זה מאחד כזה, נורא כיף. מה שקורה לעובדים, העובדים בהיי, בשמיים, כי פתאום החברה משנה מוד. זה כמו
כזה רכב או איזה רכבת שנוסעת כל הזמן במהירות קבועה, ופתאום היא חוטפת איזה תאוצה של טיל לירח, כזה כולם מתרגשים, מדברים על זה, מתחילים לעבוד פי 3 מהירות ממה שהם רגילים, יש מלא עניין, אין להם זמן עכשיו לשטויות, לריב אחד עם השני והכל, מתרכזים בעיקר ועושים את זה. אחר כך יש את הלקוחות, ואני יכול להעיד שכבר מהיום הראשון התחלנו לקבל תגובות מדהימות מהלקוחות. אנשים מחמיאים, מרוצים, כי בעצם אני חושב על זה עכשיו בתור עצמי, נניח שאני לקוח של איזשהו עסק או של משהו, שפתאום אני רואה שהוא עוצמתי, ואני חלק ממנו, אני שותף לו, והם עושים עליהם מלא דברים, ושמעניין לי לשמוע, ושכדאי לי גם להצטרף, זה נותן לי יתרונות, אז זה נורא נורא כיף, אתה רוצה להשתייך לגוף כזה, וזה מה שלקוחות שידרו לי. פרגונים ומחמאות והצלחה וברכות ושהם מעבירים בעצמם לאחרים שרוצים גם אותם לצרף להצלחה הזאת. קיצור, בכל כיוון זה ממש ממש מוצלח וטוב. אוקיי, הדבר הנוסף שהקמפיין הזה יצר זה שיתופי פעולה שעד היום או לא היו או שהיו על אש מאוד מאוד קטנה. מבלי לחשוף יותר מדי נתונים של הקמפיין שלנו, אני יכול להגיד שזה פתח לי דלתות לגופי ענק שיש בכל גוף עשרות אלפי עובדים שפתאום מעוניינים לעבוד איתנו, שפנו אליי, שמעו, ראו ועכשיו רוצים להצטרף לרכבת הזאת של ההצלחה, מעוניינים גם לקבל הטבות. וקולגות ליד במוצרים משלימים שגם רוצים לקפוץ על הרכבת הזאת שיצאה לדרך ולהצטרף אליה, כי הם מרגישים את העוצמה שהם יכולים לרכב עליה וליהנות ממנה, ורוצים להיות שותפים לדרך וחלק ממישהו שעושה דברים מדהימים, ואז מציעים שיתופי פעולה, וממש אפילו אני יכול להגיד בקמפיין הנוכחי יש כבר 4 גופים או שחלק לא היה לנו שיתופי פעולה בכלל, או שחלק היה על אש מאוד קטנה, שפשוט פתאום פיצוץ כזה של שיתוף פעולה להצלחה של שני הגופים עם רעיונות חדשניים ודברים. שוב, אני מפרט העניין לא יכול יותר מדי לפרט, אבל דברים שמעניקים ללקוחות שלנו יתרונות עצומים, אפילו אפשר להגיד יחסיים, אלא יתרונות מוחלטים על האחרים. אסטרטגיה גאונית, אין מה להגיד, זה פשוט משהו גאוני, הכי מתקדם שאני מכיר, ואני מכיר כמה, קשה לי להבין מישהו שלא עושה את זה, כאילו מישהו שלא אומר, הנה זה, לפניי, רוץ על זה, עשה את זה, כאילו למה לא, מה מונע ממך? פשוט להחליט שאתה עושה את זה ולהצליח, מה קרה? רוץ על זה, זה יצליח, זהו, מדהים. טוב, רמת השירות שקיבלתי מווידיסנט, מושלמת פלוס, זה יום ולילה, זה עדכונים אינסופיים, מיילים, טלפונים, רעיונות בשפע, ביצוע מושלם ומהיר, קל לעבוד, כיף לעבוד, שיתוף פעולה. אני מרגיש שאני מקבל באמת בשפע מעל ומעבר וכל מה שחשבתי שבכלל ההסכם הזה, אם אפשר לקרוא לו ככה בינינו, אומר. כאילו, פשוט יש פה חבר'ה שלקחו אחריות על הדבר הזה מההתחלה ועד הסוף, לא נחשוב שכאילו, אוקיי, זה כולל, זה לא כולל, זה בפנים, לא, שום דבר. הכל בפנים, עד להצלחה מוחלטת של כל הסיפור, וזהו. אז מה אתה יכול לבקש יותר מזה? מדהים. אני חושש שאני אעשה הפחתת ערך במילים על דני ודיסלבסקי, על אורן ברניב, על כל צוות וידיסנט, בנוגע למה שהם עושים בשבילנו, איך הם עושים בשבילנו, התוצאות של זה. אז להגיד וואו, מדהים, וזה זה אמיתי, זה מהלב והכל, אבל אני מרגיש שזה לא. אז אני מנסה לחשוב, זה פשוט
ייחודי, זה שונה. זה מדרגה אחת, או הרבה מדרגות מעבר למה שיש או אפשר לקבל או לצפות. זה תחושה של ביטחון שהעסק עובד, זה לא שאלה, זה לא חוסר ודאות. זה לדעת שאתה בידיים טובות. זה לדעת שאתה אצל אנשים ובגוף שפשוט לוקחים אחריות מלאה על הדבר. אתה יודע שהם עוסקים בזה כאילו זה העסק שלהם, לגמרי, ב100%. אפילו אולי יותר כי יש להם אחריות כלפי מישהו אחר. תחושה נעלה, פשוט אדיר. אני התרשמתי מאוד מצוות הצילום של ריינר תקשורת אונליין. לא הכרתי אותם קודם, פגשתי אותם לראשונה על סט הצילומים. הגיעו שני חבר'ה, קודם כל חמודים, מקצוענים סופר, התחילו לסמן לי שם כל מילימטר, אם זזתי או לא, טוב או לא טוב, כל זווית, האור, הסאונד, הלוקיישנים, הקמת בחולצה, הבימוי, ההפקה, הכל. עריכה גדולה, עריכה ענקית, כאילו, אם בפנים המלל שמלווה פתאום, אם יש שגיאות, איך מטשטשים, כאילו מקבלים פרודקט מושלם. אני הצגתי את זה ללא מעט אנשים וכולם נפעמו מהמקצועיות של הדבר הזה. אם הקריין טוב או משתחרר אחרי כמה ניסיונות, אז זה פשוט אדיר, זה מוצלח מאוד. כל עסק, כל גוף, כל חברה שמחליטה שהיא רוצה להיות שם, שהיא רוצה לעשות את זה, שהיא רוצה לגדול, שהיא רוצה להצליח, היא רוצה שיהיה לה מלא לקוחות, שיהיה לה מלא כסף, שתהיה מוכרת, שתהיה בעלת מוניטין, להיות בשוק, להתגבר על מכשולים, פשוט שתפנה לוידיסנט, זה אין שאלה בכלל, כאילו מי שלא רוצה עד כדי כך להצליח, לא צריך, לא חייבים, זה לא חובה, כאילו לא מכריחים אותך. אבל אם יש לך באמת רצון כזה, רק תחליט שאתה רוצה, תגיד כן, וכל השאר כבר קורה, אז זהו.